אקשן. אני שון. ואני שון. ואנחנו? הסלבריטי. אז השיר הזה מיועד לכל העולם במדיה. לא. זה היית אתה? לא. זה היית אתה? לא. אם אני קצת עסוק, אתה צריך לפוק. מסתובבת פשוט. אתה צריך לפוק. גם אם יש לו שיתוק, תעשי לפוק. את קוראת לי דפוק. אם אני קצת עסוק, אתה צריך לפוק. מסתובבת פשוט. גם אם יש לו שיתוק. אני דפוק. אני קורא לכל הבנות בעולם. יש לנו שיצליחו לעבוד את כולם. שאתם יכולות להצביע לעבוד, אבל אין מצב שיצא לכם נאות. בכל שנייה שעוברת בחורה משחררת, אחר כך אומרת זה היית אתה. אף שלחתם לישון, ראיתי קטן בתחתון, זאת בטח גם זוכרת, ממש בהמה. אם יש לך... אז תני לי חיבוק. אתה צריך לפוק. זה מתאים לי ללוק? אתה צריך לפוק. אם בא לך כבוק, אתה צריך לפוק. את קוראת לי דפוק. אתה צריך לפוק. תני לי חיבוק. אתה צריך לפוק. זה מתאים לי ללוק? אתה צריך לפוק. אם בא לך כבוק, אתה צריך לפוק. את קוראת לי דפוק. אתה צריך לפוק.